בטוח? בטוח. כי תראה את זה. מה, בואו נראה. אינטיפאדה ווינטיסטון! אינטיפאדה ווינטיסטון! טוב, זו אכן מדינת ישראל, אבל כנראה אקס-טריטוריה של מדינת ישראל. זה צולם אתמול בחיפה, איתנו אופק דביר, רכז תא, אם תרצו, בטכניון. שלום לך. ערב טוב, אראל ובועז. ערב טוב, אתה צילמת את הסרטון הזה, אנחנו תרגמנו. אני קיבלתי את המידע מאגף ערבית של תנועת אם תרצו. את האמת שהאגף ערבית עוקב אחריהם כבר הרבה זמן, הרבה חודשים. עוד בחודש יוני כבר קיבלנו דיווח ראשון על הפגנות מהסוג הזה במושבה הגרמנית. הפגנות שמאושרות על ידי המשטרה, מוכרות על ידי המשטרה, מגיעים לשם שוטרים, מצלמים אותם בווידאו ליתר ביטחון, למקרה שתהיה בעיה. אבל מה? אבל הכי גדול, אין שם שוטרים דוברי ערבית, אז הם לא שמים לב לעבירות הפליליות החמורות שנמצאות. אבל הנה, עכשיו, עכשיו השוטרים במשטרת חיפה, שצופים, צופים נלווים. זה גם לא פעם ראשונה, זה לא פעם ראשונה. אתה יודע מה? אולי כדי שבאמת המשטרה בחיפה תראה את זה ליתר ביטחון, אולי נראה את זה שוב, מה נאמר שם? קדימה. בבקשה, בבקשה, תנו לנו את זה. טוב, אז יש לנו תקי, אסם כלבים, רוצים נשק, פעולות התאבדות, חמאס, את כל הרפרטואר בתוך מדינת ישראל, בחיפה, לדעתי עברו פה על מספר חוקים, בוודאי הסתה לגזענות והסתה, וזה להסתה לאלימות. הסתה לרצח. וכולי, ואם אני משטרת חיפה, יש לי פה כתבי אישום בלי בעיה. כן, משפט סיום שלך. תשמעו רק את העניין הכי מוזר מצד המשטרה, תמיד יהיו שונאי ישראל, ובמיוחד שונאי ישראל פה בתוך הארץ, אבל תשמעו את העניין הכי מוזר. הגשתי, אני אישית, הגעתי לתחנת חיפה, הגשתי תלונה בחודש יוני עם סרטונים מתורגמים של אגף ערבי, הם אמרו, וואו, מעולה, בסדר גמור, אנחנו נחקור את זה. חיכיתי 4 חודשים כמעט, הגעתי לפני שבועיים לתחנה, אחרי שכבר נעצר בהפגנה זהה לפני שבועיים מישהו, דרך אגב, שחררו אותו אחרי יומיים, כן. עורכי הדין שלו, כי הצילומים של המשטרה... לעסק, אופק, אופק, לעסק, ניגשת למשטרה, ו? מה הם אמרו לך? היית באמצע סיפור. אני אומר, הגעתי לפני שבועיים בשביל לוודא מה קורה עם החקירה. במיוחד אחרי שכבר ידעתי שנעצר פעיל שלהם. ומה אמרו לך, אופק? הם אמרו שהם לא יכולים לשתף אותי בפרטי החקירה, חקירה פרויה. הם גם לא יכולים לשתף אותי האם אותו פעיל הוא מופיע בסרטונים שאנחנו נתנו להם. בעצם חזרתי הביתה בידיים ריקות. אוקיי, אנחנו מטפלים בנושא, אנחנו נשלח גם שאילתות המשך למשטרת חיפה. הדברים ברורים, תודה רבה, אופק דביר, רכז תא, אם תרצו בטכניון. אם אפשר פרט קטן לספר לכם על ההפגנה, משהו גם כן מאוד מוזר. לא, אנחנו קצרים בזמן, אופק, אנחנו כאילו רק במשפט. יש לך משפט סיום? כן, משפט סיום, המשטרה צריכה לשנות פאזה, לכוון את כוונות המפגש. נבדו את זה לגמרי. תודה רבה, תודה רבה לאופק דביר, רכז תא, אם תרצו, מה אתה אומר? מה, אני אזכיר לך משהו. כן, אני גר באזור, אבל זו אותה משטרה שחטפה אבנים, והסיפור עם הרגל שהשבורה, זוכרים בחיפה לא מזמן, ושוטר שהוא עמד לדין. אני חושב שיש... פחדנים, פחדנים, הם יודעים בדיוק מה שקורה שם. רק לפני פחות מחצי שנה, במהומות שהיו ביפו, צעקו חי בר חייר בר יא יהוד, ג'יס מוחמד ססעוד. שזה קשור קצת למה שקורה עכשיו בהסכמי השלום, זה קשור לחיסול של בני חייבר על ידי... בתקופת מוחמד. וזה צעקת קרב ידועה. זה אומר כאילו, יהודים, יהודים, צבא מוחמד מגיע להרוג אתכם. אז כנראה שבמדינת ישראל מותר לקרוא, באמת, לקרוא לרצח יהודים,
בערים עבריות, כי זה הקריאות, ואז זה קריאה לפעולת התאבדות יותר מהדבר הזה. קריאה לרצח, ומזלם שהם לא רצים בראשות, איך נקרא, בן גביר, מה המפלגה שלו, עוצמה יהודית. כן, עוצמה יהודית, ככה היו פוסלים אותם. מה זה קרה, יוסי מה... אני רוצה לומר לך, אחרי שגם את נאום השהידים של חבר הכנסת אחמד טיבי, שהוא קורא במפורש, הוא תומך בשהידים, מחבלים מתאבדים, והמדינה החליטה רק לקרוא את התגובה, למה לא להעמיד אותו לדין, שאתה גומר לקרוא את השני עמודים, אתה לא מבין? אז אני לא מתפלא שאיך אומרים, אם בארזים שמים פס על התבטאויות חמורות, הסתה לרצח על ידי נבחרי הציבור הערבי, אז מה אתה מצפה מהציבור? סליחה שאני אומר את זה, מציבור מפגינים שעושים פעולות מהסוג הזה. אין משילות בשורה התחתונה. אני אאלץ להסכים איתך, אני לא יודע אם זה עניין של משילות, זה התחושה שלהם, כנראה של משטרת ישראל, שזה פחות מפריע להם, נגיד, מצעקות של אוהדי כדורגל במגרשים, לפעמים על גזענות צועקים, ובצדק. אנחנו כולם מתנגדים לגזענות, וכולם מתנגדים להסתה לאלימות. אבל פה הייתה גם גזענות וגם הסתה לאלימות. אין בכלל שאלה, יש פה כתבי אישום מוכנים. וגם נגד השוטרים עצמם, גם נגד היסם עצמו, נגד כולם היה פה. בקיצור, חרטה, זה עצוב מאוד התמונות האלה. אמרת הכל. בועז, אנחנו יכולים לצאת לפרסומות? יכולים.